מיד במוסף היומי, כל הפרטים סביב ההחלטה של נגיד בנק ישראל להעלות את הריבית וכיצד זה ישפיע על הכיס שלנו. מי הוא הבכיר במשמרות המהפכה שחוסל אתמול ומה השפעת המהלך על הארגון וגם על מחיר סי ששולם על גיטרה חשמלית, כן, שישר $6 מיליון, זה הסכום, כן, הנה, גם אני מתפלא, לגיטרה, איתה ניגן סולן להקת נירוונה המנוח קורט קוביין, אנחנו נדבר גם על זה, זה חשוב מאוד. מתחילים עם ההחלטה של נגיד בנק ישראל על הריבית, ואומרים שלום לעמית תומר, ראש תחום החברתי-כלכלי, ומגישת התוכנית החיים עצמם בגלי צהל, שלום. שלום, שלום. תעשי לנו סדר, בנק ישראל מעלה את הריבית ב-0.4%, ואנחנו שומעים על העליית ריבית הזאת מדי כמה חודשים, צריך לומר. תשמע, עד עכשיו זה היה אירוע די חריג, הריבית לא עלתה במשך קרוב ל3 שנים, לא השתנתה. בעצם עכשיו אנחנו רואים 2 העלאות ריבית רצופות בפחות מחודשיים, זה הפעם הראשונה מזה 11 שנים שזה קורה, מדובר באירוע די חריג, איך אנחנו אוהבים להגיד, זה יום חג לכתבי הכלכלה, אבל החג הזה לא מגיע הרבה, אבל באמת מה שקורה עכשיו בכלכלה אצלנו וגם בעולם כולו לא ממש משאיר ברירה אחרת, האינפלציה משתוללת, אני חושבת שכולנו מרגישים את זה כשאנחנו יוצאים לקניות שהמחירים כל הזמן עולים, בישראל היא עומדת על שיעור של 4% בשנה האחרונה, זה שיעור מאוד גבוה, אמנם פחות גבוה ממה שקורה בעולם, בארצות הברית, בבריטניה, שיעור האינפלציה כבר כמעט כפול, אבל צריך לזכור ששם יוקר המחיה פחות גרוע, המזון בישראל, למשל, גבוה ב-20% יותר מבמדינות המערב, מדינות ה-OECD, ולכן שכבר יקר לנו, אנחנו מרגישים כל שינוי קטן כגזרה גדולה לכיס. אז המהלך הזה של בנק ישראל עכשיו, שמעלה את הריבית ב-0.4%, העלה דרסטית, שבעצם יותר ממכפילה את הריבית שמגיעה ל3/4%, יש לה כמה מטרות, אחד להתמודד עם האינפלציה הזאת, היא בעצם למתן אותה, להפוך את החיסכון לאטרקטיבי יותר, את ההוצאה לאטרקטיבית פחות, וככה להקטין את הביקושים, בתקווה שזה יוביל לבלימת העלאות המחירים כבר בתקופה הקרובה, וזה יכול לקרות בהמשך גם בשוק הדיור, שוק שבו התהליכים הם הרבה יותר ארוכים. מצד שני, יש לצד הגזר הזה גם מקל, וזה בדמות מי שעכשיו כבר קנה דירה ומשלם תשלומי משכנתה, בשבילו החזרי המשכנתה יהפכו יקרים הרבה יותר, אני עשיתי חישוב, משכנתה יחסית סטנדרטית של 1,000,000 שקלים, שנפרסת ל-20 שנה של החזרים, מי שלקח משכנתה כזאת יצטרך לשלם עכשיו מעל 300 שקלים יותר בכל חודש, לעומת לפני שהריבית התחילה לעלות, כלומר לפני 3 חודשים נניח, וזה מצטבר ל-4,000 שקלים בשנה, שבאמת שיש אנשים... תומר, עד כמה הפוליטיקאים, הממשלה, שר האוצר, מעורבים בהחלטה כזו של בנק ישראל? הם לא מעורבים, בנק ישראל הוא גוף עצמאי שמקבל את ההחלטות בעצמו, ממש אסור להם להתערב, הם אפילו נמנעים מלהביע דעה, אני יכולה להגיד לך שבתוכנית שלי בחיים עצמם, שוחחנו עם מנכ״ל משרד השיכון והבינוי אביעד פרידמן, שהוא ככה במשרדים שמושפעים ביותר מההחלטה הזאת, כן. הדיור מאוד מושפע מעניין הריבית, והוא אמר לנו ככה בפליטת פה, אני חושב שבנק ישראל נזכר לעלות ריבית מאוחר מדי, ומיד להתחרט כי זה עד כדי כך חריג, אבל אני כן חושבת שככה נשמעו לא מעט קולות שאמרו בנק ישראל להגיב מאוחר מדי, ובארצות הברית ובאירופה הריבית עלתה עוד קודם, עכשיו נגיד בנק ישראל הפרופסור אמיר ירון, אפשר לומר מכה על חטא, ובמדיניות מאוד אסרטיבית מקפיץ את הריבית במכה אחת, ומעניין מאוד לראות איך זה ישפיע על השווקים. אני רוצה לשאול אותך עלינו, על האזרחים, דיברת רבות איך זה באמת עשוי להשפיע, גם מבחינת דיור, גם מבחינת... אבל בסוף בסוף, כשמעלים ריבית, יוקר המחיה ממשיך רק מדי חודש להתייקר. איך אנחנו הולכים לסיים את החודש, האזרחים? תשמע, זאת שאלה טובה, היא לא קשורה רק לריבית. אתה יודע, אתמול בקרן המטבע העולמית, אמרה כבר ראשת קרן המטבע, צריך לסבסד את עליות המחירים, לפחות לעניים ביותר, לאלו שממש לא יכולים לעמוד בזה, כי בסוף הרבה נובע מהמשבר בין רוסיה לאוקראינה, לא רק, יש עוד סיבות, גם ברמה הלוקלית, אבל אין ספק שאירוע כזה זה לא משהו שהיה צפוי, וכולנו משלמים עליו את המחיר, כי מחירי תשומות, החל מדלק ועד חיטה ועוד ועוד, ממשיכים לזנק, וזאת פה נהיית ממש בעיה. אנחנו צפויים לראות איזו החלטה של שר האוצר שיסייע לנו, כמו שהוא להוריד את המס על הבלו, אז נראה איזה משהו, איזה תופין שהוא ייתן לנו האזרחים?
אז תשמע, אני יודעת שכרגע לגבי הלחם והחלב, והם מנסים לנהל כל מיני מגעים שאולי ידחו את ההתייקרויות של המוצרים בפיקוח, כרגע זה לא ממש מתגבש לכדי צעדים, כלומר לא מגיעים שם להסכמות מול הגורמים העסקיים בשוק. תוכניות נוספות, יש לא מעט שמתכננים להציג במסגרת התקציב הקרוב, אני חושבת שהשאלה זה מה הסיכוי שהתקציב הזה יקרה, קופת המדינה במצב טוב, יש גירעון נמוך מאוד עכשיו, אפילו עודף תקציבי, כלומר אפשר לחלק יותר ולעזור לאזרחים, אבל בתקופה פוליטית רגישה צריך לראות שיהיו מספיק אצבעות בעד מהלכים כאלה. עמית תומר, ראש התחום הכלכלי החברתי, מגישת התוכנית חיים עצמם בגלי צהל, זה לגמרי החיים עצמם, והם קשים, צריך לומר את זה. תודה רבה לך. ביי. טוב, אנחנו עוברים בחיים עצמם, כן? כי יש עוד מעבר לעליות, שריבית וזה, יש גם דברים אחרים, זיהום בבתי החולים. היום התפרסם דוח משרד הבריאות לשנת 2021, בו דורגה רמת הזיהום בבתי החולים, ולצד הדירוג נתון מדאיג, שיעור הזיהומים עלה בשנה האחרונה. כן, תשימו לב, בשנה שבה היינו עם הסריחות, עם קורונה, הזיהומים עלו. כדי לדבר על הנתונים האלו ועל מה המשתמע מהם, אנחנו אומרים עכשיו שלום לפרופסור נדב דודוביץ', מנהל בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון. שלום לך. שלום. אני חושב שצריך להסתכל על זה בפרספקטיבה יותר ארוכת טווח. יש לנו כאן בעיית בריאות ציבור ממדרגה ראשונה, ואני חייב לומר בצער רב שבפרספקטיבה ארוכת טווח זיהומים בבתי חולים בישראל הם אחת הבעיות החמורות, מתים בשנה פשוט אלפי אנשים, והיה אפשר למנוע באחוזים מאוד גבוהים. וצריך לומר שתמיד זה היה, פרופסור דודוביץ', אבל השאלה, אנחנו יוצאים אחרי שנתיים של קורונה, אחרי שנתיים שבהם אנחנו מאוד רגישים לזיהומים, אנחנו באמת ערים לדבר הזה, אם זה עם כפפות, מסכות וכן הלאה, אלכוג'ל, איך זה לא משפיע על בתי החולים? זה הרבה יותר מורכב. בתי חולים זה לא מקום רגיל, יש שם אפשרות להתפתחות של חיידקים עמידים. משרד הבריאות התחיל בפרויקט של תמריצים כלכליים שונים, שאני חושב שכבר התחיל לעשות שינוי. אני יכול להביא כדוגמה את המרכז הרפואי סורוקה, שזה המרכז האוניברסיטאי שצמוד אלינו לפקולטה למדעי הבריאות, איפה שנמצא בית הספר לבריאות הציבור שאני עומד בראשו. ושם באמת עשו עבודה נהדרת, שהיא חייבת לקחת בחשבון גם את ההתנהגות של הצוותים הרפואיים, גם את האמצעים שיש להם, כי ברור לך שאם יש למשל פגיעה שהיא מאוד צפופה ואין מספיק צוות, ואנשים פשוט לא מספיקים לשטוף את הידיים כמו שצריך כשהם עוברים מפג לפג, למרות הרצון אולי הכי טוב שלהם, אז זה לא רק ההתנהגות של הצוותים, שבוודאי שצריך לעשות הרבה מאוד הסברה, זה גם התשתיות, זה גם המבקרים, וגם כמובן השימוש בכלים שהיום יותר ויותר הופכים להיות נפוצים, של שימוש בבדיקות, כולל בדיקות גנטיות, כדי להבין בדיוק איך נעשה המעבר של התחלואה. אם לא נשקיע בבתי החולים ולא נגביר בסך הכל את מספר ה צוותים לעומת המטופלים, בעיקר ביחידות מאוד בסיכון, כמו טיפול נמרץ, פגיות, דיאליזה, דברים מסוג הזה, לצערי אנחנו נמשיך לראות את זה. ישראל בהשוואה לעולם, היא כבר הרבה שנים נמצאת במקום לא טוב בהקשר הזה, כן אני יכול לספר על שיפור מסוים שיש בשנים האחרונות, אני לא חושב שזה נכון לשוות רק לשנה שעברה, כי באמת הייתה שנה מאוד מאוד מיוחדת, שגם בחלק מהשנה הזאת היו היבטים של סגרים וכולי, צריך לזכור שאנחנו מדברים פה שנת 21, אז אני חושב שיש פה תמרור הזרה, אני חושב שכן יש פה נקודות אור של מרכזים, גם גדולים, גם בינוניים וגם קטנים, שעשו עבודה מאוד יפה ותשומת לב והשקיעו, ואני חושב שהדרך של משרד הבריאות של מתן תמריצים היא נכונה, יש ויכוחים שונים איך בדיוק צריך למדוד את הדברים, אבל אנחנו חייבים להבין שלהיות בבית חולים זה גם דבר מסוכן, ולכן כל הנושא של מעבר לטיפולי בית ושפוזי בית, בין היתר זה גם נועד כדי למנוע את הדברים האלה, אבל בתי החולים לא יסגרו, להפך, דווקא החולים הכי קשים כן יישארו שם, ולכן אנחנו צריכים לדאוג לתשתיות בצורה הרבה יותר משמעותית, ולתת את סדר עדיפויות בכוח אדם ובאמצעים אחרים שיכולים למנוע. כן.
זה אחת מסכנות בריאות הציבור המשמעותיות ביותר, עמידות לאנטיביוטיקה, יש חיידקים שפשוט לא מגיבים לאף אנטיביוטיקה, ואם הדבר הזה יזלוג לקהילה, בסופו של דבר זה הופך להיות יותר מסוכן. בואו נדבר במילה, פרופסור דודוביץ', על אבעבועות הקוף. אנחנו מבינים שמדובר במחלה שמתפשטת, יוצאת מגבולות אפריקה, לא לראשונה צריך לומר, אבל מספר גבוה של נדבקים יחסית, ובגלל שאנחנו בוגרי הקורונה ואחרי השנתיים הללו, אתה יודע, כל מה שפתאום וירוס כזה או אחר, אנחנו ישר חוששים, אבל אתה אומר, לא צריך להילחץ, אפשר להירגע. קודם כל, אם אתה זוכר, אז לאורך כל תקופת הקורונה, תמיד אמרתי שחברים... זה נכון. בואו נסתכל, גם נזכור לנשום, לחייך, לזכור שהעולם זה לא רק ספירת מקרי קורונה, למרות שאני מעולם לא הייתי זה שזלזל. אז אותו דבר כאן, יש הרבה מאוד הבדלים, הרבה מאוד הבדלים בין הקורונה לבבועות הקוף, שדרך אגב זה מחלה שיותר מעוברת ממחרסמים דווקא. העברה מאדם לאדם היא הרבה יותר נדירה, כרגע יש כמה מקבצים שהועברו ככל הנראה מאזור אירופה, אנשים שהגיעו כנראה מאפריקה ובמסיבות שונות עם מגעים אינטימיים העבירו את זה. בהחלט צריך להיות דרוכים, משרד הבריאות עושה את הדברים הנכונים. הצוות טיפול במגפות גם בעבר התכנס כשהיה שינוי במחלה בתפוצה הגיאוגרפית, פשוט לא הכירו את הצוות טיפול במגפות, או בקורונה... מה עלינו לעשות כדי לשמור על עצמנו, או שאתה אומר אין מה לעשות? אנשים שחזרו מחול, ויש להם את הסימנים הייחודיים, בעיקר בדגש על הפיכות בבלוטות לימפה, חום, השלפוחיות המאפיינות, כן. אז כמובן צריכים לחשוד בדבר הזה, אבל גם כאן, כמו באייטם הקודם שדיברנו על בתי החולים, זה מראה את הצורך ואת החשיבות בוודאי. במערך שהוא רב תחומי, שיש בתוכו גם בדיקות, שיש בתוכו גם חקירות אפידמיולוגיות, ואנחנו לא מספיק לצערי משקיעים במערכים האלה. בהחלט. בריאות הציבור, כשהיא מצליחה, אז אנחנו כולנו שמחים, כשהיא לא מצליחה, אז פתאום נזכרים שהיא קיימת. והנה, צריך ללמוד, אם לא למדנו עדיין. פרופ' נדב דודוביץ', מנהל בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון, תודה רבה לך ששוחחת איתי. תודה, הרבה בריאות. שמע ישראל, לאחר שנערים השתחוו בשטח הר הבית וקראו את אותה הקריאה, מעשה שהוביל את המשטרה להוציא להם צו הרחקה ותנאים מגבילים, בית המשפט בירושלים ביטל את המגבלות ולמעשה אמר, מותר לומר שמע ישראל בהר הבית. עכשיו אנחנו אומרים שלום לעורך דין עתי רום, ארגון חוננו שהגיש את הערר בעניין, שלום לך. צריך לומר שמיד אחרי הפסיקה הזו, מזכירות הממשלה, הממשלה מודיעה שהסטטוס קוו לא השתנה. כן, אני לא רק מודיעה שהסטטוס קוו לא השתנה, היא גם מודיעה שיוגש ערר, הדבר שקצת מרים גבות, כי בעצם מדובר בהתערבות חריגה ולא ראויה של גורמים פוליטיקאים עם התבטאויות גם חמורות כנגד שופטים, ואיזשהו ניסיון לזהם את ה... מערכת השיפוטית, אנחנו מאוד מאוד מקווים שבערר שיוגש, זה לא יורגש הזיהום הזה, אבל מדובר בפגיעה קשה בדמוקרטיה. זהו. אתה יודע, בסוף אנחנו רואים את העימותים האלו על הר הבית, ואת הרצון של יהודים להגיע, ובצדק להתפלל שם במקום הזה, זה צריך לומר מקום קדוש. גם לנו, גם למוסלמים, שמבחינתם זה המקום שיש בו את המסגד, ואנחנו כל הזמן רואים את החיכוכים האלו. אבל בסוף המדינה קיבלה החלטה לאורך שנים, לא שעלינו היהודים לא להתפלל שם. למה אנחנו כל הזמן נאבקים בדבר הזה? אנחנו כל הזמן לא מכיר החלטה של המדינה לא להתפלל, זו החלטה שאי אפשר לקבל אותה גם במדינה דמוקרטית יהודית, במאה ה-21, נקבע בהחלטה לא דמוקרטית, שפוגעת בזכויות יסוד, חופש הפולחן, חופש התנועה, מנוגדת לחוק במדינת ישראל, לחוק המקומות הקדושים, וגם מנוגד, כמו שאמרו העוררים, מנוגד גם למירתו של המפכ"ל ושל שר הבט"פ, שיאפשרו חופש פולחן בירושלים ובהר הבית. קודם כל, אינני יודע על איזו החלטה אתה מדבר. יש חוק במדינה, אני עורך דין פלילי, והשופט והסנגורים עובדים לפי החוק, לפי מה שלמדנו, החוק הנוהג כאן במדינה, ואין חוק... ברוך השם שאין חוק במדינת ישראל שאוסר לא על מוסלמים, לא על נוצרים ולא על יהודים להתפלל הפוך. יש שם חוקים שדורשים מהמשטרה ומרשויות האכיפה לאפשר חופש גישה ופולחן לכל בני הדתות.
מה ההחלטה שכזו ששופט בית המשפט העליון למעשה עושה? מה זה פותח? זה, עוד פעם, זה דבר מובן מאליו, בלי שאומר שמע ישראל ומשתחווה. אגב, זה באופן, במקום מאוד מאוד צדדי, מעולם לא הוגשו כתבי אישום על דבר שכזה, משום שהדבר הזה מותר. אז משתמשים בכל מיני סעיפים של הפרעה לשוטר ובהפרעת הסדר הציבורי, והשופט קבע שלא הייתה הפרעה לשוטר, ולא הייתה הפרעה של שום הציבור והסדר הציבורי, ולכן הוא קיבל את הערר שלנו, זה מאוד מאוד פשוט. אנחנו עכשיו לומדים שיוצא איזשהו ערר, עוד לא עברתי על כולו, אבל יוגש שם דוח חסוי במעמד צד אחד, ואת הלחצים הפוליטיים כבר ראינו, ולצערנו לא ברור מה יהיו התוצאות. אבל מדינת ישראל צריכה להפסיק את האכיפה הבררנית והגזענית כלפי בני העם היהודי. אנחנו הצגנו לבית המשפט תמונות של אלפי מוסלמים שמשתחווים ומתפללים ולא נעצרים כמובן. במדינה דמוקרטית הדבר הזה לא יכול לקרות. עכשיו אתה מדבר על חבית נפץ. תראה, כל העניין שהקמנו מדינה היא בשביל להגן על האזרחים הנאמנים למדינה, ולומר שצד אלים כזה ואחר יאפשר לצד אחר לא להתפלל, זה בדיוק הסיבה שיש לנו מדינה ויש לנו חוק בשביל להגן על מי שמאיימים כנגדו באלימות. ולכן אנחנו כאן, אני חושב שכל מי שחפץ חיים וכל מי שרוצה שהמדינה הזאת תמשיך. אז כעת, עורך דין רומא, כעת אז אנחנו נראה את היהודים, את האנשים שמבקשים להגיע להר הבית להתפלל, עושים זאת מדי יום? אני מקווה מאוד, אני מאוד מקווה. גם ככה בני העם היהודי מופלים לרעה בירושלים, מתוך 10 שערים, רק שער אחד ליהודים. אין לזה אח ורע בעולם במדינות דמוקרטיות, שיש שערים רק לבני גזע מסוים. הדבר הזה הוא פסול, הוא גזעני, ואין שום בית משפט בעולם שיאשר שזה עבירה להתפלל. כל מי שזכויות אדם קרובות אליו, מבין שאי אפשר לפסוק אחרת. כן. עורך דין נתין רום, ארגון חוננו, שהגיש את הערר בעניין. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם. חיסול לאור יום בטהרן, קולונל חסן סיאד חדאירי, מפקד בכיר בכוחות משמרות המהפכה שנשלחו לסוריה, חוסל בבירת איראן על ידי שני חמושים רכובים על אופנוע לפני כלי התקשורת המקומיים. מי היה אותו בכיר ומה המשמעות של חיסולו? אנחנו רואים עכשיו שלום לבני סבתי, מומחה בנושא איראן, ממקימי דובר צה"ל בפרסית. שלום לך. שלום, ערב טוב. ספר לנו על האיש הזה, מי הוא היה? אז פחות או יותר, כמו שאמרת, יש לו הרבה מאוד, במרכאות, מעלות, והקדיש את עצמו כנראה לפגוע במדינת ישראל או ביהודים, בין אם זה לגייס כוחות ולהביא אותם לסוריה, בין אם זה לאסוף מודיעין, או גם לגייס כוחות וסוג של מפגעי מתאבדים כלפי מתקנים ישראלים או יהודים ברחבי העולם. האיש הזה לא בדיוק היה תלית שכולה התחלת. אנחנו יודעים כבר מי חיסל אותו? לא, יש לי באמת איזושהי הערה שמדינת ישראל מאתמול 16:00 והכתבים הישראלים עוסקים באיש הזה הרבה יותר ממה שבאיראן עוסקים בו. באיראן אחרי כמה שעות בודדות עזבו את הנושא, יש להם הרבה מאוד בעיות. הביטחון באיראן לא עומד בראש מעייני האזרחים, כי מראש אין להם ביטחון. המדינה לא מספקת להם ביטחון והם לא באמת סומכים, ולכן נושאים ביטחוניים יורדים מהר מאוד מהפרק. יש לפני כמה שעות בדיוק קרס בניין בין 10 קומות בדרום מערב טהרן, בדיוק בדרום מערב איראן, בדיוק במקום שהיו מהומות. מהומות הלחם לפני כמה ימים. אז כל רגע יש אירוע אחר, והם פחות עוסקים בגנרלים, במיוחד שיש גם מתח בין הציבור למשטרה. למה זה? כי לא אכפת להם מהגנרלים? הגנרלים והמשטר האיראני היום לא מייצגים את הציבור האיראני. כמו שאמרתי, אין להם למשל ביטחון, אין להם כלכלה ראויה. לפני שבועיים מחירי המוצרים המסובסדים, המחירים שבפיקוח, עלו פי 4-5 בגלל שביטלו את הסובסידיות, והעם האיראני שקוע בבוץ עמוק מאוד, ולכן הגנרל הזה, שהוא גם אגב מייצג את העושק
של המשטר כלפי הציבור הוא הדבר האחרון שמעניין אותם. וגם המשטר פחות היה רוצה להבליט את הנושא, ודווקא הכתבים כאן בארץ מאוד מבליטים את התפקיד שלו, ואנחנו כאילו מציבים את עצמנו כמטרה בעיני האיראנים, וזה פחות מומלץ, לפחות לפי מקרי עבר. כן, אז אתה יודע, כמו שאמרנו, היינו תמיד מקימי דובר צהל בפרסית, אז למה אנחנו כאן בישראל, כמו שאתה אומר, עוסקים בזה יותר מדי, יותר ממה שבאיראן מתעסקים בזה? אז כמובן, לאור התפקיד של האיש, שאפשר להגיד, הקדיש את חייו לנושא של פגיעה בישראל או בישראלים או ביהודים באשר הם, כמובן שזה מעניין אותנו. אנחנו מדינה שיוצא ממנה הרבה מאוד תיירות החוצה, וגם באים הרבה מאוד תיירים פנימה. השם של ישראל, התדמית של ישראל מאוד חשובה לנו, וכל שינוי בביטחון, אנחנו ראינו את הפיגועים בשבועות האחרונים, אלה דברים שמאוד משפיעים עלינו, על הכלכלה, על מצב הרוח הלאומי, ולכן מאוד חשוב לנו מה עולה בגורל של אנשים כאלה. ראינו את זה במקרה של סולימני, כשהוא החזיר את נשמתו לבורא, באמת הרבה מאוד צרות התרחקו ממדינת ישראל ועד היום, והנה גם היום העוזר שלו גם כן בעצם נעלם מעל העולם, וצריך לראות מה יקרה עם הפרויקטים שלו שהיו תחת ידיו. בני ספטי, מומחה בנושא איראן ומקימי דובר צהל בפרסית, תודה רבה לך. הגיטרה היקרה בהיסטוריה, אמש הוצאה למכירה פומבית, גיטרה של הסולן להקת נירוונה המנוח, קורט קובן, ששימשה להקלטת הלהיט הנצחי שלהם, Smells Like Teen Spirit. לאחר מספר הצעות מחיר, היא נמכרה בלא פחות $4.5 מיליון, כן, אתם שומעים נכון, והפכה לגיטרה היקרה ביותר שנמכרה בתולדות האנושות. אומרים עכשיו שלום ליונתן גת, מרצה לתרבות, אוניברסיטת תל אביב, שלום לך. מי קונה גיטרה כזו, גם של קורט קומבן, במחיר כזה? אתה יודע שהעריכו את זה בהתחלה, שזה הסתיים ב-$600,000. וואה. אבל הערכה שגויה. מי קונה? מי שרוצה להרגיש שהוא מחזיק בבית שלו פיסה מההיסטוריה של הרוק, וקורט קוביין, שכמובן מנהיג להקת נירוונה, בדורו, בשנים שבהן הוא פעל, והלהקה שלו פעלה, הייתה התחושה שהלהקה כזאת, הלהקה הזאת בעצם אוחזת בדופק של הזמן. במיוחד של הנוער, כן? אבל זה מה שנקרא בגרמנית, הצייטגייסט. רוח התקופה, רוח הזמן. זה בעצם הלהקה שאולי מבשרת את השינוי הגדול שחל ברוק. שינוי שהופך כן. להיות הרבה יותר אגרסיבי, יותר קטלני, יותר סמים, יונתן, יותר אקסטזי. יונתן, עצם המוות שלו זה משהו שמעלה את המחיר? אם הוא היה בחיים, היינו רואים מחיר נמוך יותר? בוודאי, בוודאי. אתה יודע שקורט קוביין נמצא בתוך מועדון ה-27. מועדון ה-27 זה אומנים, בעיקר זמרים, שמתו עד גיל 27, או למעשה בגיל 27, כמוהו, כמו ג'ניס ג'ופלין, כמו ג'ימי הנדריקס, כמו ג'י מוריסון, כמו אמי ויינהאוס, וגם מייק ברנט שלנו, עד גיל 28. אבל כן, כשאתה, ואני לא ממליץ לאף אחד, כשאנשים שמתים בגיל 27 הופכים לסוג של אגדה כחלק מהמועדון הזה, במיוחד אם השארת רושם מאוד גדול, ואתה יודע, אם אתה מת בגיל 27, יש הרבה פחות מקום לטעויות אחר כך. בעצם הגעת לשיא שלך ונעלמת. אם עברנו את הגיל הזה, אנחנו כבר לא אגדות, אתה רוצה לומר. אני מאחל לכולנו שלא נהיה אגדות. זה לא טוב להיות אגדה בתנאים האלה. אז תראה, באמת... אתה יודע שגם הגיטרה של מאיר אריאל הוצאה כאן למחירה, בסכום הרבה יותר סמלי של 50,000 שקלים, והיא לא נמכרה. אז... והיא לא נמכרה. תלוי איזה אגדה, אבל לא נמכרה.
היא עדיין מוצאת למחירה? אם מישהו רוצה עכשיו שומע אותנו ואומר... לדעתי לא. לא. למה גיטרה כזאת לא נמכרה? אתה יודע, זה סכום יחסית נמוך ל4.5 מיליון שקלים. כן, זה הכל עניין של יחסי ציבור, יקירי. אתה יודע, זה יחסי ציבור, זה מיתוק, זה הרבה פוש, וקורט קוביין לא צריך הרבה יחסי ציבור. הנשמה שלו פועלת בשביל... היא הדוברת הכי טובה שלו מאז שהוא מת. הרבה אביזרים שלו נמכרו בהמון המון כסף. אז לא צריך להתפלא על המכירה הזאת. טוב, עדיף להיות בחיים. יונתן גת, מרצה לתרבות באוניברסיטת תל אביב, תודה רבה לך. אני מאחל לכולנו שהגיטרות שלנו לא יהיו שוות כלום. הלוואי, תודה. תודה. זהו, אנחנו מסיימים. אמרו לכם תודה שצפיתם, נהיה כאן גם מחר, להתראות.